מי באמת דואג לבניין שלנו, ועד הבית הישן או חברת הניהול החדשה, בגרסה החדשה. ענף שלם מתנהל כמעט בלי פיקוח, וכל אחד יכול להיכנס אליו, אבל מה זה אומר על הבטיחות, הכסף, השקט הנפשי שלנו, השקיפות שאנחנו צריכים? הנה קובי עזות, בעלים ומנכ"ל חברת אתגרים, ניהול והחזקת מבנים. שלום קובי. אהלן, בוקר טוב. תודה שבאת אלינו. זה באמת נושא שמצד אחד הוא חשוב לכל כך הרבה אנשים, מצד שני זה מרגיש שהוא נופל בין הכיסאות. כאילו, מי צריך לקחת את האחריות? כעיקרון צריכה להיות חקיקה בנושא, וכמה מהקולגות שלי מתעסקים בזה. אבל... צריכה ואין. אין כרגע. צריכה להיות חקיקה ואין? צריכה להיות חקיקה ברורה מאוד בנושא של הפעילות של החברות, תנאי סף לכניסה לענף, כל מיני חוקים בנושא בריאות העם שצריכים להיאכף. כמו מה זה אומר בריאות העם? חומרים? בריאות העם זה נושא של, למשל, לחטא את מאגר המים. מאגר המים בבניין, כן, ברוב הבניינים הגדולים, מגדלים, מעל 8 קומות, יש מאגר מים שממנו אנשים שותים מים, וגם מתקלחים, נהנים מהמים האלה, והמים האלה צריכים לקבל חיטוי על פי תקן פעם בשנה. הדברים האלה מתבצעים ברוב המקרים, אבל בואו נלך לסטטיסטיקה ונגיד שב-10%, 10% מהמקרים זה לא מתבצע כמו שצריך, זה לא מתבצע על פי תקן, ובסופו של דבר יש פה פגיעה בבריאות העם, בבריאות של האנשים. זו דוגמה אחת לנושא הזה של חוסר פיקוח על הנושא הזה של פעילות של חברת ניהול. יש עוד כמה וכמה נושאים שאני חושב שהם לא פחות חמורים. תן לנו קצת רקע על חברת אתגרים. אוקיי. חברת אתגרים עובדת בשוק כבר 10 שנים. אנחנו חברה שנותנת שירות לכל סוגי המבנים, ממבנה של 8 קומות סטנדרטי, מערכות סטנדרטיות, עד מגדלים, מגדלים רב-מערכתיים שמצריכים עבודה קצת יותר מקצועית, הסמכות מקצועיות יותר. החברה עובדת ב8 אזורים, חברה שנותנת שירות גם למגזר עסקי, למשרדים, למפעלים. מה השירות השגרתי? בטח שירותי ניקיון, למשל. הבסיס זה שירותי ניקיון, שירותי גינון, החזקה קלה לבניינים. כמה פעמים לשיטתכם צריך עובד ניקיון לעבור על המדרגות, נניח, בשבוע? עוד פעם, יש איזושהי בדיקה